רבין לקח אותנו לוורשה. היינו בסיבוב הופעות של מטה רבין. הופענו בסלובניה, קרואטיה, ואז נתקענו בוורשה לעשר שעות בין קונקשנים וקפצנו לאנדרטה, לגטו. אני מתחיל לצלם את זה באיזה מצלמת i8 ישנה, את האנדרטה של מורדכי אנילביץ' וכל מורדי הגטאות הענקית הזאת, ואני מרגיש שזה חי. ב-1947 החל הפסל נתן רפפורט לבצע את אנדרטת השואה והגבורה לזכר גיבורי מרד גטו ורשה. ופתאום ראינו את הפסל הזה מסתכל עלינו ואמרנו, רגע, הוא צריך להתעורר ולהסתכל על החברה הישראלית איפה שהיא. את הפסל תכנן כבר ב-1943 במקום מקלטו בברית המועצות כאשר שמע על המרד. האנדרטה נחשפה על רקע חורבות הגטו ביום השנה החמישי למרד, ב-19 באפריל 1948. חנוכת האנדרטה על רקע הגטו ההרוס היא סמל לדורות. השיש השוודי שנתן רפפורט בחר למסגרת האנדרטה נועד תחילה להקמת אנדרטת הניצחון של אדולף היטלר. זו הייתה נקמתו של הפסל היהודי מוורשה. זה עושה פעולה של התרה. מה זה התרה? זה משחרר אותך קצת מהשואה. אני חושב שיש גרמנים, כמו שאבא של צ'רלס מולר, שלא רצה להשתחרר ממה שלימדו אותו, וגם הקורבנות היהודים שיושבים בישראל, שזה גם אנחנו, כי אני בתור שלישי, רוצים להחזיק את זה. רוצים להחזיק את המקום הזה של הזוועה. רוצים להחזיק את המקום הזה כמה שיותר. רוצים לנכס את זה, לשמור על זה. זה הזהות שלהם, זה הנרטיב שלהם. אנחנו עברנו את זה, ואנחנו יודעים מה זה רע, ואנחנו יודעים מה זה טוב. לא, בוא נשחרר את זה רגע ונפתח את הראש לדברים אחרים. וההופעה הזאת היא קצת עושה את זה. והפעולה שהיא עושה את הדבר הזה, לא כולם אוהבים את זה. במשחק טוב, אנחנו צריכים לשחק חיים ומוות, לא לשחק רגיל. זה לא מצב רגיל, זה מצב של חיים ומוות. איך משחקים מצב של חיים ומוות? לא יודעים. חיים ומוות זה עניין של הרמת ריכוז. והדבר, הדרך הכי מהירה להעלות ריכוז גבוה זה להקשיב למשהו שקורה, באמת. ופעימות לב זה דבר אמיתי שקורה. וכשמקשיבים לפעימות לב, הלב גם יכול להפסיק לעבוד. וזה המוות. זאת אומרת, בין כל פעימה לפעימה יש חיים ומוות. Ha ha ha!